נוזיר דף סמך ג' הנושא בכל הדף הבא זה יש הלכה למשה מסיני. נזיר שנטמע בטומאת התהום, ואנחנו נראה מה זה טומאת התהום, ישנם מקרים שהוא לא הפסיד את הנזירות. וגם עושה פסח, גם שמה, אם הוא עשה פסח בטומאת תהום, לא הפסיד את הפסח. אומרת המשנה, הנזיר שגילח, הביא קורבן, וכבר גילח את השיער, ונודע לו שהוא תמה. נודע לו שהוא היה תמה. זה תלוי. אם תומה ידועה, סותר, כל הגילוח והקורבנות שהוא עשה לא היו בסדר, וסופר מתחילת הנזירות. כמה בדיוק נראה בגמרא. ואם תומת תהום, אם נודע לו שהוא תמת תומת תהום, זה תומה כזאת בלתי ידועה, שאף אחד לא ידע עליה, אינו סותר, כמה שזה נודע לו, לאחר שהוא סיים עם הנזירות, לאחר הגילוח, אפילו שהוא יתברר שאתה מקודם, זה לא סותר. הוא גמר עם הנזירות. אבל אם זה נודע לו, אם עד שלא גילח, בין כך ובין כך סותר. אם נודע לו שהוא תמה לפני הקורבנות, לפני הגילוח, סותר הכל. בין כך סותר. בין אם זה תומה ידועה, בין אם זה תומה תהום. כיצד? ירד לטבול במערה. ונמצא מת צף על פי המערה. זה נקרא טומאה ידועה. זה לא מכוסה. אפילו שזה ספק אם הוא נגע בו או לא, אני אומר תמה. למה? כי ספק טומאה ברשות היחיד תמה. אבל אם המת הזה נמצא משוקע בקרקע המערה, הוא היה מכוסה במים, ואולי אף אחד לא ידע מהמת הזה, אז תלוי. אם הנזיר ירד למקווה להקר, ככה לשטוף את עצמו, והוא עדין לטבול מטומאת שרץ, טהור, כי זה טומאת תהום. אם הוא ירד לטהר מטומאת מת, אפילו שזה נודע לו, לאחר שהוא יצא והשלים את כל הנזירות, וכבר גילח והביא קורבנות של טהרה, טמא. למה? שחזקת טמא טמא, וחזקת טהור טהור, שרגליים לדבר לזה. אז נסכם. מתי אמרנו שטומאת התהום טהורה, נזיר תהום? כשזה נודע לו רק לאחר הגילוח, וכשהוא טבל במקווה הוא טבל בחזקת טהור, הוא ירד להקר, או ירד לטבול מטומאת שרץ. אבל אם הוא ירד למקווה לטבול בטומאת מת, הוא היה בחזקת טמא, גם אם זה היה טומאת תהום, אני אומר סותר. מנועם ממילא. מה המקור לזה שדווקא טומאה ידועה? אומר רב לוזור דאמר קרא וחיימות מת עליו בפתע פתאום. המקרה הזה במחוברת לו שזה דבר ברור. ריש לוקיש אמר קרא בפרשת בעלותך, בפסוקים, בפרשה שם של פסח שני. איש כי איש כי יהיה טמא לנפש. או בדרך רחוקה, ועשה פסח לדורותיכם, אז אם הוא לא יכול היה לעשות פסח ראשון, יעשה פסח שני. או עושה פסח לשם, יעשה פסח שני. אז דורש ריש לוקיש כמו דרך. מה דרך? שזה טומאה בגלוי, אף כל בגלוי. אם הוא נטמא טומאה נסתרת, טומאה תהום, לא צריך לעשות פסח שני. אז לכאורה, הגמרא מביאה מקור בפסוקים. שאת המראה, ואלה הדתנן, מה שלמדנו, יש גלוסים עוד את טניה. איזוהי טומאת התהום, מה ההגדרה של טומאת תהום? כל שאינו מכירה אחד בסוף העולם. אף אחד בכל העולם כולו לא ידע על הטומאה הזאת. אבל מכירה אחד בסוף העולם, אין זאת טומאת תהום. שאת הגמרא, בישלם אלמן דאמר כי דרך שפיר. דרך זה דבר שיש מישהו שיודע. אלא למען דאמר במחוברת לא. אז מה אם מישהו אחד בסוף העולם יודע? כי מכירה אחד בסוף העולם מהווה. סוף סוף לאיש הנטמא זה לא מחוברת. ותו עוד שאלה. הדתניא,
המוצא מת מושכב לרוחבה של דרך. מצות הוא מת שהוא נמצא לרוחב הדרך. זה נקרא שם תומת תהום, אף אחד לא ידע על זה. בתרומת המה, כי שם לא אמרנו שתומת תהום תאורה, ובנזיר ובעושיית פסח תאור. מה ישנה? מה ההבדל בין תרומה לנזיר ועושה פסח, אם זה נלמד מהפסוקים? אלא מסכם את הגמרא. תומת התהום, זה שהיא תאורה, גמרא גמיר אלו. ככה יש לנו מסורת, זה לא פסוקים. טוב, כתוב במשנה שזה תלוי אם זה נודע לו אחרי שגילח או לפני שגילח. מנתנה, שהנזיר מסיים את הנזירות בגילוח. אמר רבי יוחנן רב לוזור, יודע אמר, תגלחת מעכבת. כי לפי רבנן, ברגע שנזרק עליו אחד מן הדמים, אז הוא כבר לא נזיר. בואי רומי ברחום. עכשיו רומי ברחום שואל שאלה בהגדרה. נטמע בתוך מנות. ביום ה-30 הוא נטמע. יום ה-20. ונודע לו לאחר מנות. ביום 31. מהו? בתר ידיעה אז לינן, וידיעה אחר מלותי, או לא? או שנגרוס לפי הגרסה כאן בצד, ולא אני מלמיסטר, או לא? העיקרון של רומי בחומש שואל, זה כיוון שעמדנו את המשנה כמו רב לזר. רב לזר הרי סובר, למדנו למעלה, שנזיר שנטמע ביום ה-30, סותר 30 יום. אבל אם הוא נטמע אחר מלות, יום 31, לפני הגילוח, סותר רק 7 ימים. מה הדין אם הוא נטמע בתוך מלות? אבל זה נודע לו רק לאחר מלות. האם נתייחס אחר זמן התומה או אחר זמן הידיעה? אומר רובה תושמע. עכשיו, רובה לא אומר מיד את הראיה, אלא הגמרא לוקחת את דברי רובה, והולכת ומפרשת בצורה של קושייה ותירוץ. תושמע. במשנה קראנו ככה, אם עד שלא גילח, הוא נטמע, בין כך ובין כך סותר. בין אם זה תומת התאום, בין אם זה תומה ידועה, סותר את הנזירות. איך אדם? אידית יד עלי בתוך מלות. צריך אליהם, אמר שהוא סותר, ודאי הוא סותר. אלא לב. שזה נודע לו לאחר מלות. שמע מינה. זאת אומרת, הנחה ראשונה. המשנה מדברת בנזיר כזה, שנודעה לו התומה רק לאחר מלות. והחידוש הוא, שכיוון שהוא עוד לא גילח, הוא סותם. בסדר, אבל עדיין תיבה אליך, כמה סותר? כולו סותר? כמו שעת התומעה? או 7 סותר? אומרת אמר, רגע, לפי מי אתה מסתפק? הילה מלה רבנן פשיטה דכולו סותר. גם אם הוא נטמע ביום 31, הוא סותר 30. אומר הראש נכון, היה אפשר להסתפק גם לרבנן. האם הוא סותר 30 מדאורייתא או 30 מדרבנן? אבל הגמרא מעדיפה להציג את הספק לרב לזר. והילה רב לזר, כל אחר מלות, 7 סותר. אז האם אנחנו נגיד, נלך אחר זמן התומה? אמר לך, נמילה, כי נטמע אחר מלות, והי לפני מלות הוא, וזמן התומה היה בתוך המלות, אז לכן הוא יסתור 30 יום. עוד דילמה שאני אוכל ידיעה אחר מלות היא. אז אם הידיעה אחר מלות, הוא יסתור רק 7 ימים. אומרת הגמרא, הוא מינה. קטני בין כך ובין כך סותר, ולא כל מפלגי. מה כתוב במשנה? הוכחנו מקודם שהמשנה מדברת שנודע לו לאחר מלות, וכתוב סותר. המשנה לא מחלקת. מה נודע לו? נודע לו שהוא נטמע עכשיו, או נודע לו שנטמע אתמול או שלשום? אם היא לא מחלקת, משמע שכל המקרים אותו דבר. היינו שסותר רק 7 שהולכים אחר שעת הידיעה. תונו רבונן המוצא מת מוטל לרוחבה של דרך. מה יש לרוחב של הדרך? אז בוודאי הוא עבר מעל המת. לתרומת המה,
בנזיר ובעושה פסח טהור, כיוון שזה טומאת התהום. באמת דברים אמורים שאין לו מקום לעבור. האמת תופס את כל רוחב הדרך, אבל יש לו מקום לעבור אף לתרומה טהור. גם לתרומה זה טוב. מה זה נקרא יש לו מקום לעבור? שהוא לא תופס את כל רוחב הדרך. באמת דברים אמורים שמצאו שלם, אבל אם מצאו את האמת הזה משובר או מפורק, אפילו אין מקום לעבור, אני מתאר ביחס לתרומה. למה? חיישין אין שם בן פרקין עבר. אולי הוא עבר בין האיברים של המת, בדיוק במקום שלא היה מת והוא לא נטמע. הוא בקבר. אם המת הזה נמצא שם בקבר אחד שלם, אפילו משובר ומפורק תמי, מפני שהקבר מצרפו. אין לך מקום מעבר בין העצמות, גם שם אתה מת. באמת דברים אמורים, ומהלך ברגליו, אז אני אומר, הוא גם מישהו יכול לעבור. אבל טעון או רחוב, תמי. לפי שמהלך ברגליו, אפשר לו שלא ייגע ושלא יסיד ושלא יעיל מעל המת. אבל טעון או רחוב, שהוא רחב, אי אפשר שלא ייגע ושלא יסיד ושלא יעיל. באמת דברים אמורים שמתארים לנזיר ועושה פסח בתומת התאום. אבל בתומה ידועה, שלושתן תמאים. מי זה שלושתן? גם לתרומה, גם נזיר וגם עושה פסח. ואיזו היא תומת התאום? כל שאין מכירה אחד בסוף העולם. מכירה אחד בסוף העולם, אין זו תומת התאום. היה תמון בטבם או בצרורות, היינו שהוא היה מכוסה, הרי זו תומת התאום. אבל אם הוא היה נמצא בימים ובאפילה ובנקיקי הסלעים שהוא לא מכוסה, אין זו תומת התאום. למה? כי אני אומר, מישהו פעם ראה אותו. ולא אמרו תומת התאום, אלא למת בלבד. אומר, התוספות לתומת מת, אבל לא לתומת זר וזבה. עד כאן דף סמר ג'.